רואים את התמונה הזאת? כן. אוקיי. אז אני רוצה קצת להסתכל על התמונה ולראות כמה דברים שיש ונשים אליהם לב. כי כשאנחנו לוקחים צילום כזה, שבעיניי הוא מעניין, אבל יש בו איזשהו סוג של עומס, ואנחנו רוצים לראות מה יש ומה אין, מה היפה שבו, ואיך אפשר להתמודד איתו. אתם כבר למדתם, או חלק מכם לפחות, שמה שאני נוהג לעשות בצבעי מים והרבה פעמים בכלל, חוץ מאשר שמציירים אנשים ואז קשה לשנות אותם, אבל לעשות איזה משהו שהוא יהיה יותר מעניין מהתמונה, כי התמונה יכולה להיות מישהו צילם אותה, במקרה הזה זה לא אני, והיא מכילה איזושהי אינפורמציה, ואנחנו רוצים להסתכל על האינפורמציה הזאת. אז בלי ספק אנחנו ממשיכים לדבר על נקודת המיקוד שלנו, אז בלי ספק יש לנו כאן את הקיר האדום הזה, שזאת הנקודה שבה אנחנו בעצם רוצים להתמקד. יש כאן משהו מעניין שאנחנו יכולים גם לעשות אותו קצת יותר, לחזק אותו בהמשך, וזה שהקיר הזה הוא בוער, אבל הוא גם מוצל. אנחנו רואים שהשמש באה פה מלמעלה, פה היא עושה איזה מין משולש כזה, ואפשר לראות פה שהיא עושה איזה מין משהו כזה. יש לנו גם צל כאן, שיש לנו פה למטה, הצל הזה. אם נמשיך את האור כאן, אז אפשר לראות את הבית הזה, את הגג הזה שהוא מואר, אבל גם פה יש לנו את הקטע הזה של הצל, ושוב למטה יש לנו פה את המסה הזאת של אמא. כמובן גם העצים כאן הם אור, אבל אם אנחנו מסתכלים, אז יש לנו אור צל. הבית הזה הוא גם בצל, נכון? כל הקטע הזה הוא גם, יש לו, זה קטע שהוא בצל. פה יש לנו שוב אור, פה צל, פה יש לנו אור צל, ויש לנו אור, והגגות הם באור, ואני רוצה לחשוב שההרים רחוקים הם סוג של צל. עכשיו, למה אני אומר סוג של צל? כי אנחנו בכלל בציור נוף רוצים לחשוב על הרקע כחלק מהצל, לא על הרקע כחלק מהאור, אלא הרקע כחלק מהצל. אם אנחנו חושבים על זה כאור, אז יכול להיות שזה יהיה מואר מדי ונאבד מהעניין שלנו בנושא. אז לכן אני רוצה לחשוב עליו, למרות שהוא בהיר באופן יחסי. כמובן שהנקודה הזאת, בתחת הזה, הנקודה הזאת היא הנקודה הכי קהה שלנו בציור, ואם היא לא הנקודה הכי קהה שלנו בציור, אנחנו רוצים שפה יהיה המקום הכי קהה בציור. למה? כי ליד זה יש לנו את המקום שאנחנו רוצים שהוא יהיה הכי בהיר. למה אנחנו רוצים את זה? שאנחנו רוצים ששם יהיה המיקוד. אם אתם תשימו איזה משהו מאוד בהיר ומאוד קונטרסטי ליד המגדל פעמון הזה, בעצם זה בצד וזה לא לעניין, או אם תחפשו פה איזושהי קהות. נכון שזה פה, המקום הזה הוא גם מאוד מאוד קהה, אבל הוא כבר בצד. אז אנחנו רוצים לחשוב על הנקודה הזאת. אז ברור שאם אנחנו משווים את הנקודה הזאת עם הנקודה הזאת, אז הרקע הוא מאוד מאוד בהיר ביחס לצל הזה שיש לנו, אבל עדיין הוא כהה ביחס לפיסת שמיים שעוד יש לנו שם, וזה יותר כהה מהגגות. אז ככה אני רוצה שנחשוב על הדברים ונסתכל עליהם כשאנחנו מנסים לבנות פה איזושהי קומפוזיציה, וקודם כל ננסה לרשום את זה קצת. תראו, העניין של הרישום, אני מכניס אותו כאן לתוך הצורה הזאת שבה אנחנו רוצים ללמוד, מהסיבה ש... סטופ שיירינג. מהסיבה ש... פין וידאו. מהסיבה שאני חושב שאפשר ללמוד
לא מעט מהרישום, תוך כדי שאנחנו רושמים, אפשר ללמוד על הציור. יש לי פה את בעיה עם המחשב שלי פה, עושה בעיות. גם לי יש בעיות טכניות, כשלים טכניים. טוב, נעזוב את זה, נעבוד רגע עם זה, עם הבעיות. הנה, אז אני אעבוד עם, עם הצילום הזה, שאפשר, אני אוכל להסתכל עליו ולראות מה אנחנו עושים. אז אני בכלל לא מתייחס אל הדף שלי כרגע בתור המסגרת שלי, אלא אני רוצה לבנות את הקומפוזיציה ולראות מה מעניין. אז כמובן שאני רוצה להתחיל מהמרכז שלי, מהנקודה הזאת, איפה שמעניין. עכשיו תשימו לב שאם אנחנו מסתכלים, הקו הזה מכאן לכאן הוא עולה. זאת אומרת שאנחנו מסתכלים מלמעלה, טיפונת מעל הקו של הגג כאן. זה די אופקי הקו הזה, זה כמעט גם אופקי. פה הוא כביכול יורד למטה, אז הייתי חושב שאני נמצא מתחתיו, אבל אני מאשים פה את הבנייה, שהבנייה כאן היא קצת ישנה ולא מדויקת. אז אני חושב שהקו העין שלנו איפשהו באזור הזה, זאת אומרת למעלה, כי ברור לגמרי שאנחנו מסתכלים כלפי, אנחנו מסתכלים על הנושא, אנחנו מסתכלים עליו כלפי מטה. אז זה משהו שאפשר להסתכל עליו קצת בהיבט הזה של איפה נקודת המבט שלנו. בואו קצת תכנס פנימה. כמובן ש אנחנו מנסים לברר, אני לפחות מנסה לברר מה מעניין כאן ברישום הזה. אני עושה את זה איתכם, לא עשיתי את זה קודם, לא בדקתי את זה ולא רשמתי את ולא ציירתי את הבית הזה לפני. גם אני אוהב ככה לעשות הרבה פעמים, שיהיה לי איזשהו מתח, שיהיה לי איזשהו כיף של אדרנלין כזה, שגם אני נכנס לאיזושהי לא עשיתי לכם השתקה, עוד לא עשיתי לכם השתקה. מירו, אתה יכול להצביע על הבתים בציור שאתה מצייר? פה יש לנו חומה. אין לך את התמונה שלך? יש לי את התמונה. מה ציירת בהתחלה? את הבית הוורוד? אמרתי, אני ציירתי, התחלתי מהבית האדום, שהוא הנושא שלי. אין, וזה שלי אדום. אה, זה. הבנתי. אני, מה שאני מסתכל זה פחות הארכיטקטורה כאן, יותר אני מנסה להסתכל פה יש לי, איך אני ככה בונה את זה באיזשהו אופן, לקבל את התחושה שיש כאן איזה משהו. עכשיו לפעמים אנשים עושים 3, 4, 5 סקיצות בשביל לראות לאן הם הולכים עם פה יש לנו איזשהו אלכסון שהוא יפה, משהו קורה כאן עם האלכסון הזה. אני רוצה לסמן לעצמי את האור, פה יש את החומה הזאת, זה ממש זה פה, נופל פה, הבית הזה, זה מעניין, החלון הזה הוא מעניין, כאן נותן לי פתאום איזושהי נקודה כהה שאפשר להתייחס אליה. חשבתי שזה הסוף. פה יש בלגן עם הגג הזה. אני אעשה פה קצת שיפוצים. קצת יותר מדי בלגן יש פה, והוא לא עוזר לבריאות הנפש שלי. פה העץ הזה שהוא מסתיר קצת, כן? כל הבלגן הזה שיש כאן, אם אתם ממש רוצים לצייר בדיוק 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 את הדבר הזה, אז מי שרוצה שיסבול בשקט, כמו שאומרים,
אני רוצה את זה רק בתור אולי איזה משהו פה שיהיה למטה, לא יותר מדי, כי אמרנו, מה שמעניין אותי זה מה שקורה, בעצם מה שקורה כאן, כן? וזה גם יהיה לנו איזשהו צל. הגג הזה ואור, ופה יש לנו צל. המשחק כאן הוא יהיה אור וצל, וכמובן הצבעוניות הזאת, שאנחנו נתחיל לעבוד קצת עם האוקרים והאדומים, הצבעי האדמה האלה, זה יכול להיות מעניין. ולכאן זה עולה למעלה, וזה מתרחק לכאן. כל הבית הזה הוא בצל, נכון? כל הבית הזה הוא בצל. אני תכף אסגור את הקומפוזיציה, אני רוצה לשים פה את הזה. האמת שהתחלתי קצת גדול מדי, זאת האמת. התחלתי את זה קצת גדול מדי, ואז באיזשהו אופן הולך לי לאיבוד פה, אין לי מקום מספיק בשביל לברר את הקומפוזיציה לאשורה, אבל זה יהיה המרכז שלי. זה יהיה כאן, זה יהיה כאן, זה ילך לפה, זה כאן, פה איכשהו הבית הולך הנה, זה הולך לכאן. פה אני אעשה את ההרים וה... זה אולי יותר גבוה. כל זה, אני חושב על זה, אמרתי לכם, אני חושב על זה בתור רקע. זאת אומרת, הרקע, חיברנו אותו אל הצל, אוקיי? פה זה חשוב לי, אני רוצה אולי, אני אעביר אותו אולי לכאן, את המגדל פעמון הזה, די ממול. והאמת שיש לי, קודם שהסתכלתי על הציור הזה, חשבתי שבאמת אני אוציא אותו אולי מהנוף קצת, שייתן איזשהו סוג של שבירה, כי הכל בעצם הולך לכיוון הזה, כן? זה לכאן ולכאן, וצורות משולשות, אתם רואים, ה-A הזה שדיברנו עליה אתמול, המשולש הזה שיש לנו כאן בקומפוזיציה, אז זה יכול לתת איזושהי, עם קצת עצים כאן, יכול לתת איזושהי יציאה אנכית כלפי מעלה, לשבור טיפונת את השטיחות הזאת שאנחנו מרגישים. לפעמים פה אין, אבל לפעמים אם יש עמודי חשמל וכאלה דברים, אז זה יכול לעזור. פה אין שום דבר, יש לנו טיפה את הרובות האלה שהם, אבל הם, אף אחת מהם היא לא ממש גבוהה וכזאת נוכחת שאפשר להשתמש בה. אחר כך אנחנו נראה את זה. בכל מקרה כאן יהיה לי את נקודת המיקוד שלי, נוסיף פה את הצל שבא ממש ששובר כאן את זה, ואת הצל הזה. אז זה חלק מהדיאלוג, אתם יודעים, אמרנו על הספרי סקיצות, זה חלק מהדיאלוג שאנחנו, חלון שיש כאן, שאנחנו רוצים אולי קצת שיחים או משהו דומה שיש פה, שייצר לנו איזשהו סוג של מוקד, שהמוקד הזה הוא יכול להיות עם אור וצל ויכול להיות מעניין. תזכרו דבר שאני חוזר עליו ואני אחזור עליו כל הזמן עד שאתם תגידו אותו לבד. אנחנו מציירים את הציור, אנחנו לא מציירים את התמונה. כן? אז זה שיש משהו בתמונה זה לא אומר שאריה נכניס אותך, סטפן נכניס אותך. שיש לנו תמונה, זה לא אומר שאנחנו חייבים לצייר כל דבר שבתמונה. ואחד הדברים שאנחנו בשבילם עושים את הסקיצה, זה בשביל לברר באמת מה מעניין בתמונה הזו. אוקיי, מדליקה אותי, הכל טוב, אבל עכשיו אני רוצה לראות, אוקיי, אז מה מדליק אותי באמת? מה מוצא חן בעיניי פה בתמונה הזאת שאני כל כך מוכן להשקיע מאמץ ולעזוב הכל ולבוא ולהתחיל לצייר אותה ולוותר על דברים אחרים שאולי יכולים להיות יותר מעניינים. אז זאת הסיבה שאנחנו עושים את הסקיצות. ואם אתם
מתרגלים לעניין הזה של לעבוד עם סקיצה ולעבוד עם מחשבה על מה אני עושה ואיך אני עושה ולמה אני עושה, אז אתם רואים, זה לא גוזל יותר מדי זמן מצד אחד, מצד שני זה כבר אנחנו בתוך הציור, כן? יש משהו שאנחנו מתחילים להיות קרוב אל מה שאנחנו מציירים ולראות את זה, וזה כבר יש אנשים שבשלב מסוים הסקיצה נהיית הרבה יותר מושכת מהציור. למה? מהסיבה שהציור יש בו איזה משהו מחייב, וכשאנחנו עושים סקיצה אז אנחנו, זה סקיצה, זה לא מחייב, אז אפשר להתחיל להשתולל, זאת אומרת להשתולל ברמה של הרעיונות, של הניסיונות, של איזשהו ביטחון. אז אני מציע גם לנסות, כשאתם מציירים את הציור, גם להיות ככה. אני מזכיר לכם שפעם, עוד היו כאלה שיש כאלה שזוכרים את זה, היה פילים. אתה מצלמה, היו 36, ואם הצלחת, אני זוכר שהיה דיבור על זה, אם הצלחת לתפוס את הסרט מוקדם על הגלגל השני, אז יש סיכוי שהיית גם מוציא 37 או 38 תמונות, לא רק 36. טוב, פה יש לי את כל הצמחייה הזאת. אז היית חושב, וואי, עכשיו אני לא רוצה לבזבז, היה העניין של לבזבז, ואם קנית שקופיות, אז בכלל לא רצית לבזבז את ה... היינו חושבים. היום, עם ההיבט הדיגיטלי הזה, שאנחנו חיים בו בעידן הזה, אז אפשר לעשות עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד, וזה לא נגמר, כאילו, הדבר הזה. אוקיי, נראה לי שמתחיל להיות איזה משהו מעניין בציור. אני אגיד לכם איך אני אתחיל, תכף אני רוצה להתחיל את הרישום על הדף. אתמול עשיתי אחרי הצהריים למתי מעט, מי שהיה לו כוח וסבלנות לשמוע אותי. עשיתי ציור פורטרט רק עם מכחול, והמלצתי על זה, אבל אנחנו היום לא נעבוד רק עם מכחול, נעשה רישום הכנה עם העיפרון, ואז ניכנס לציור. אז זה, בואו נעלה פה קצת את הצל. אז זה פחות או יותר הסקיצה הראשונה שלי כאן, שממנה אני אצא לציור. כמובן שאפשר עוד, אם היה לי זמן, אולי הייתי עושה עוד איזושהי סקיצה, אולי טיפה יותר קטנה, יותר קומפקטית, לקבל משהו, אבל אני חושב שיש לי את האחת, שתיים, שלוש, כאילו את זה ואת זה, מה שאת זה ואת זה, זה מין סוג של תנועה בתוך את זה ואת זה, כן, את התנועה הזאת שאנחנו רואים בתוך הציור, שמייצרת כניסה לתוך העומק, שדיברנו אתמול על S או על Z, אז אולי זה לא S ו-Z, אבל זה כן מימין נכנס שמאלה ומשמאל הולך ימינה, כי הוא לוקח אותנו הזה. אין לנו כניסה ישר לכאן, אנחנו רואים שפה זה הנושא שלנו, אין לנו ממש ישר כניסה לכאן, אנחנו צריכים להיכנס מכאן וללכת ולעשות את זה מכאן. מקווה שאתם רואים את זה. שאלות עד כאן, משהו? יש? יש, הצלחתי להציל את הזה, אוקיי. טוב, אז בואו נלך זה קצת מטריד אותי שהכל ברור, אבל בסדר. פעם מישהי הרימה לי טלפון והתחילה לספר לי כל מיני צרות שיש לה, ואז אמרתי לה, תעשי ככה, אז היא התעצבנה אליי, אמרה לי, אתה חושב שאני צריכה לשמוע מה את צריכה לעשות? אני יודעת, רק רציתי שתקשיב לי. אוקיי, אז בואו נמשיך.
נקבע פחות או יותר. אני לא רוצה שהוא יהיה ממש באמצע הבית הזה, שהוא יהיה כאן. זה קצת עולה למעלה, הולך לפה, זה גם הולך לכאן, רקע למטה, הולך לפה. עכשיו תראו, מבחינת הרישום, אנחנו לא רוצים לרשום את כל הפרטים, אלא אנחנו, יותר מה לחסון, אנחנו רוצים לסמן לעצמנו את אותם הדברים שהם נראה שהם חשובים לציור, שאולי לא נשים לב אליהם כשאנחנו מציירים. אמיר, אתה מסתכל על התמונה או רק על הסקיצה כשאתה עושה את זה? לא, עכשיו אני מסתכל על התמונה, אני בסקיצה אני פחות או יותר, הנה היא פה, בסקיצה אני פחות או יותר ביארתי מה מעניין אותי בקטע הזה. זה נכון, אמרתי שהיא קצת יצא לי גדול מדי, אז אני לא יכול למסגר את זה, to frame it. אבל מה שראיתי שבחינת התמונה, הבית הזה הוא ממש במרכז, ורציתי קצת off center לשים אותו, ורציתי לראות את זה בעצם. אמרתי, זה איזה משהו שהוא חשוב לי שיהיה. כל השאר ייפול למקום שלו, כמו שאומרים באנגלית, כן? זה יסתדר באיזשהו אופן. אז מה שהסתכלתי זה איך לארגן את הדבר הזה. וגם אם שמת לב, אז יש דברים שהורדתי אותם, יש פה כל מיני מקומות בתמונה, יש כל מיני גגות ותת גגות וזוויות שכאלה שאני הורדתי אותם, פשוט הם רק מסבכים את הציור, הם מסבכים, לא, אני לא צריך את ה, אני משתמש בכפר הזה בשביל לצייר ציור, אני לא רוצה לתעד את הכפר הזה, אז ככה ש... זאת הנקודת מוצא שלי בעניין הזה, אם if I made myself clear about. אז זה נכון שזה שאלה טובה שאת שואלת, אוקיי, אז מה עשית עכשיו את הסקיצה? אז אני אומר, זה עוד דרך ללמוד, זה קצת עולה, עוד דרך ללמוד על הנושא שלי, מה אני רוצה לעשות איתו. גם יש איזושהי, מה שנקרא עקומת למידה, זאת אומרת שאני גם תוך כדי שאני מצייר את הציור ומתבונן בו, מתגלים לי כל מיני דברים שיכול להיות שחשבתי עליהם קודם שהם מעניינים, ופתאום אני רואה שאולי בעצם זה לא כל כך מעניין, אולי אפשר להסתכל על זה בטיפונת בצורה שונה. יש איזה סוג של חופש, יכול להיות שצריך להתרגל לחופש הזה. פה נעשה את זה קצת ככה, פה יש לי עוד בית שיצא הנה, אני רוצה לאחד אותם, כל הבתים האלה אני רוצה לאחד אותם, האמת. לא, פה יש איזה בית מאוד גדול, בוא נראה איך נצייר את זה, אני עוד לא יודע איך לצייר את זה. ואת הזה אני אשים, אני לא רוצה לשים אותו בתמונה, המגדל הוא קצת יותר מדי שמאלה לטעמי. אני רוצה אותו כמו שראינו בסקיצה, אני רוצה אותו טיפה יותר שייך, אז אני אשים אותו כאן. זה החופש האמנותי, כמו שאנשים אומרים, לאמנים יש חופש לעשות עוד איזה, להכניס עוד כמה דברים לתוך שדה הראייה שלהם. אז פה היא לצמחייה, פה יש את הבית הזה שיורד הנה,
הגג הזה שיכול לרדת לפה, לרדת לפה, זה אולי אני אקח אותו אפילו קצת יותר באלכסון, שיפול, נעשה ככה, פה יש לנו עצים, ופה יש לנו, הכפר הזה יצמח מתוך, מתוך העצים. אז זהו, נראה לי בסדר, לא צריך את החלונות וזה, אפשר אחר כך עם, עם הצבע והמכרול אפשר לעשות את זה. אנחנו נתחיל באיזה ווש ונראה מפה אנחנו מתקדם. בסדר? רואים? אז למעשה, אם זה המרכז שלי, אז הבית הוא מהמרכז שמאל, הבית והקהות הזאת פה, והצל הזה שיהיה כאן, ואולי נסמן פה את הצל הזה שאני לא אשכח אותו. פה יש לי גם איזשהו צל, אני לא רוצה לשכוח. Don't forget me. אוקיי, אז אתם רוצים לעבוד עם מכחול גדול. אני אנסה לעבוד עם ההק בראש, what the heck, זה המברשת הזאת, אוקיי, המברשת הזאת שאפשר, שמתי איזה סרוליאן היום, נראה אם הוא יעבוד הסרוליאן הזה, סרוליאן זה כחול, כחול ירוק, בוא נראה איך זה יעבוד. יש לי צבע שנקרא light red, יש לנו אותו גם, אנחנו עובדים איתו הרבה בצבע שמן, שהוא אדום אדמה, שאיתו אני עושה את השמיים עם הסרוליאן, שהוא קצת זה כאילו כתום, כתום ו... כתום וכחול, שצבעים משלימים, שייתן לי איזושהי אפרוריות, הייתי אומר, בקטע הזה. זה טיפה סגול. אני שם את הסגול הזה. נחזיק נייר ביד. חשוב... שיהיה לכם איזשהו נייר ביד, זה הגליל, לא חייבים את כל הגליל, אפשר חלק ממנו, אבל תחזיקו אותו שיהיה לכם, אם יש נזילות או דברים, כל מיני דברים שאתם לא מתכננים אותם ולא רוצים, אז שזה... אז... עכשיו הראש הראשוני אנחנו רוצים באיזשהו אופן למזג את השמיים עם עם הערים האלה שנמצאים רחוק, מהסיבה שאין לנו קונטרסט חזק, אנחנו באיזה hazy day כזה, איזה יום קצת הנוף ברחוק הוא ערפילי, הוא לא, זה לא חד, אז אני רוצה שזה, אמנם יש לי את הקו של הרישום, אבל שבאיזשהו אופן שזה יתמזג עם, עם הקו של השמיים. אם אני רוצה אחר כך נעשה קצת יותר כהה. יש לי פה כתום וזה. עשיתי משהו אחר. עשיתי משהו אחד, יצא לי משהו כזה. זה ירוק כזה. ירוק, אני עובד, הראש שלי זה צבעים משלימים. מה זאת אומרת צבעים משלימים? זה שאני לוקח ירוק, אז אני מחפש ישר איזשהו כתום בשביל, אפילו שיש לי כאן את הרובות, הן יותר קהות מהנוף, אז אני אפילו לא חושב על העניין הזה של... אמיר, הצבע המשלים של ירוק זה לא אדום? כן, מה אמרתי? כתום.
נכון, כי אם את לוקחת, השאלה איזה, איזה, איזה ירוק את לוקחת. אם את לוקחת ירוק מאוד חזק, אז את צריכה לתת לו אדום, אבל אם הירוק שלך הוא, הוא בהיר, אז האדום משתלט עליו. לכן אנחנו, אבל כתום הוא גם סוג של אדום. נכון? אז, אז, אז את משווה, משווה, את משווה את העוצמות ככה שתקבלי את האפור בעצם. זאת הכוונה, שזה יהיה ירוק שהוא אפור או כתום שהוא אפור. זה תלוי מה את, מה את עובדת, אבל זה, זה, זה שאלה טובה מה שאת אומרת, כי אנחנו כולו חושבים, אוקיי, אדום וירוק, שזה זה, אבל ורוד, שזה אדום מאוד בהיר, וירוק מאוד בהיר, זה גם שני צבעים משלימים. עוצמות מאוד חלשות, אבל הם עדיין הם, הם צבעים משלימים. אז ככה ש, שאני בכוונה אומר כתום, ואני לא אומר נשים עכשיו את האדום, בגלל שהירוק שלי הוא מאוד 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 בהיר. זאת, ה, זאת הכוונה. אז תראו. ועוד שאלה אחת, אם אפשר, אתה בעצם... רק עוד אחת, כן. כן, אם אתה מוסיף את הכתום לתוך הירוק? כן, אני מערבב, הנה, אני, זה הצבע שלי, הנה, זה הצבע. את רואה? כן, תודה. הרבבתי, הרבבתי מהסירוליה, קצת מהקובלט, ופה מהצהוב קדמיום הזה, וקצת מהאדום, הרבבתי ועשיתי את הצבע הזה. אוקיי, והנה זה הצבע של השמיים, הצבע הראשון של השמיים, שהוא איכשהו נשאר פה. הרצון שלי שזה יהיה אפור. אני רוצה בנושא שלי שיהיה לי קצת יותר צבעים יותר חמים. גם אנחנו, אני מזכיר לכם, אנחנו עושים ווש, זאת אומרת, באיזה ווש, ווש ראשוני, שמנסים לקבוע קצת משהו. פה יהיה לי תכף קרובית, פה אני צריך להיזהר מזה, שלא תהיה לי קרובית פה. יש כאן איזשהו עץ שהוא טיפ טיפה יותר חם, אם אני אצליח לזכור לשמור עליו. טיפה יותר צהוב, אם אתם רואים את זה בתמונה שלכם, נשמור עליו. בכלל, אם אנחנו מדברים על פרספקטיבה אווירית, פרספקטיבה אווירית מדברת על זה שהצבעים, ככל שהם מתרחקים מאיתנו, הם נהיים יותר בהירים ויותר כחולים, וככל שהם מתקרבים אלינו, הם נהיים יותר חמים ויותר קהים. זאת אומרת שהחום מגיע מזה שהצבע הוא יותר אדום, והקהות מגיעה מזה שבמקרה של צבעי מים, שיש פחות מים. זה הרעיון. אני כבר אוהב את הציור הזה, מהסיבה הפשוטה שאני אוהב שאיך שהנייר והצבע הם נפגשים. זה כבר משהו שישר זה. אז רק נסתכל על זה עכשיו ונראה, אמנם זה רטוב וזה יבש, אבל אפשר לראות כמה שהאפורים האלה, מבחינת הצהובים ירוקים האלה שכאן, כמה שזה הולך אחורה וזה כבר בא קדימה. זאת אומרת, הפרספקטיבה האווירית שאנחנו משתמשים בה, פה יש לנו גם פרספקטיבה קווית, כל הקווים והמבנים שהם הולכים, הם מובילים אותנו לכיוון הזה. אבל הפרספקטיבה של הצבע היא מתפשטת על כל הציור, היא לא קווית ומושכת אותנו בצורה... בצורה מלאכותית, נגיד עם הקווים, לאיזשהו מקום, אלא עצם זה שיש לנו
צבע אחד פה וצבע שני פה והם לא דומים ו- ויש מרכיבים חמים וכהים כאן ומרכיבים קרים ובהירים כאן, זה כבר יש לנו את ה- יצרנו כבר את העומק. אז אם אתם רואים למשל בציור שאתם רוצים לקרב איזה משהו או להרחיק איזה משהו, אז אפשר לטשטש אותו עם איזשהו תכלת, עם איזשהו אפור להרחיק, ואולי קצת לשים יותר צבעים שהם יותר לכיוון של אדום. עכשיו גם הצהוב הזה הוא לכיוון של אדום, הוא צהוב חם, אין, הוא אמנם לא אדום, אבל יש משהו חם בצבע הזה, זה אפילו לא צהוב, צהוב לימון שהוא קר. זה הליזרין, אני רואה שהבית הזה הוא איזה מין הליזריני כזה, נכון? ורוד הליזרין כזה. בוא נלך על הנמר. עכשיו דרך אגב, אני ציירתי את האור, זה האור, אוקיי? הוא יתייבש, הוא יותר בהיר, ואז שיבוא הצל, זה יהיה עוד יותר האור. אז תראו ש... כשאנחנו מציירים את האור, אנחנו... תשימו לב, זו נקודה חשובה, hold your horses רגע. כשאנחנו מציירים את האור, אנחנו רוצים לחשוב, כשאנחנו צובעים את האור. אם אני משאיר לבן, בסדר, אבל אם אני צובע את האור, אני רוצה לחשוב שאני לא עולה עליו עוד פעם, מהסיבה הפשוטה שהאור שלנו מגיע מהנייר. האור מגיע מהנייר, אז אם אני עולה עוד פעם בשביל לעשות אולי יותר צבע, בעצם אני עושה יותר כהה, אני מדכא את האור. אז תזכרו את זה, אחד, לא לחשוש לשים באור צבע, מצד אחד, מצד שני, לזכור שהצבע הזה, אתם לא רוצים לעלות עליו, כי אם אתם עולים עליו, זה בשביל לעשות צל. זאת אומרת, אנחנו רואים בסקיצה שלנו שיש כאן את הצל הזה, אז זה הבהיר ופה יהיה צל, אז הנגיעה הבאה היא תהיה על הצל, היא לא תהיה להוסיף משהו, כן? אז לזכור את הנקודה הזאת, נקודה מאוד מאוד חשובה שאנחנו הרבה פעמים נוטים לשכוח אותה, כי אנחנו אולי רגילים מצבעי שמן או מטכניקות עם צבעים אחרים שהם אטומים, שאוקיי, אז נוסיף יותר בהיר ונבהיר את זה, נוסיף עוד שכבה ועוד שכבה. אז לא, אז כשאנחנו עובדים עכשיו, אם אני רוצה לשמור על זה, אני לא יוסיף על זה עוד, אני אטום את זה. מה שאני מקבל כאן זה אני מקבל את זה מהנייר, אוקיי? לזכור את הנקודה הזאת. רוב שאני מתלהב מהאדום פה, נהיה לי הכל קצת יותר מדי... הפלטה שלי נהיה יותר מדי אדומה. זה הבית הזה, אפשר לעשות אותו פה, זה קצת טיפה יותר אדום. פה גם יש לי איזשהו אדום, נשתול אותו. האדום הזה יכול לתת איזושהי... משהו על האלכסון הזה, שיכול להיות. נשים פה איזה משהו גם. אז דיברנו על מי שהיה בשיעור על בלנס, אז יש לנו פה איזשהו סוג של בלנס עם כמה אדומים שיתנו לנו איזון, פריסה בציור. כן, לקחת אוויר ולסגור את המיקרופון. זה מדכא הכפר הזה. הצבעים שלו.
לא, לא, אני חושב שיש משהו יפה באפרוריות הזאת שאפשר אפשר לחפש אותה. זה, עכשיו אני מצייר את האור, נכון? תזכרו, זה עכשיו האור. אין סגול טיפה נשים כאן. בעצם בשכבה הראשונה, בווש הראשוני הזה, אתם רוצים לשים לב, לפחות בשיטה הזאת שאנחנו עובדים ווש, זאת אומרת שאנחנו מציירים את האור ומשאירים, אם רוצים איזשהו מקום לבן, משאירים אותו לבן, אנחנו עובדים שהכל פחות או יותר נשאר באותה רמה טונלית, אנחנו לא נכנסים עכשיו לשום אלמנטים קהים בציור. זאת אומרת, יש איזה משהו בתהליך הזה שאנחנו רוצים ללכת איתו כמו שהוא מוליך אותנו, שגם אם המקום הזה יהיה אחר כך הרבה יותר כהה, כרגע עשיתי איזושהי הפרדה צבעונית, אבל הם די מבחינה טונלית, הם די קרובים אחד לשני, רואים את זה, נכון? זה לא סוד. עכשיו תגידו לי למה אני כל כך מקפיד ועל הרישום וכולי, זאת אומרת לא על הרישום אבל לצבוע כל דבר כמו שהוא ולא פשוט לקחת מכחול, ואתה אומר במילא לעשות איזשהו ווש ראשוני, אחר כך אנחנו עולים על זה והכל באותו טון, אז למה לא לזרז את התהליך? אז טוב ששאלתם, התשובה היא ש בתהליך הזה קורים שני דברים. אחד, אני לא מפסיק לרגע אחד להתבונן בציור שלי ולצייר אותו. יש פה נגיד את הקטעים האלה שכרגע אני לא יודע מה אני אעשה איתם, אבל מוצא חן בעיניי מה שנשאר פה. למשל יש פה איזה נקודה או נקודה פה, נקודת אור פה, דברים שנשארים פה. אז קודם כל אני מצייר את הציור, אני לא צובע את הרישום. זאת אומרת, הציור שלי הוא לא מפסיק לרגע אחד להצטייר. אין מצב, אני משתדל, לא תמיד אני מצליח, אני מודה על האמת שלפעמים אני אולי חסר סבלנות, אולי לא מרוכז, או פתאום מתעצבן על איזה משהו, אז יכול להיות מצבים כאלה, אבל אני רוצה להגיע למצב שאני כל הזמן בדיאלוג עם הציור, ברצון לצייר אותו ולהסתכל מה קורה, להגיב, לא, אוקיי, עשיתי מרובה, בוא נשים בו צבע, ומה הצבע השני, מה הצבע השלישי, כי אז זה באמת יהיה כמו איזשהי סוג של חוברת צביעה. אז לכן אני אומר שהרווחים האלה שקורים, הדברים האלה שהם חלק מהתהליך של הציור, לפעמים אנחנו משאירים אותם, לפעמים אנחנו עולים עליהם וסוגרים אותם, תלוי לכם זה, אבל זה חלק מההצטיירות של הציור, וזה לא, עכשיו זה לא שאני משאיר בכוונה, זה לא איזה מקומות שאני יודע, פה אני אשאיר קצת ככה, פה אני אשאיר קצת ככה, אתם יודעים, זה קורה, זה משהו שהוא קורה תוך כדי התהליך, אבל אם זה טוב לי, אני משאיר, אם לא טוב, אני מוריד את זה וסוגר ומסדר את הדברים לסביעות רצוני, אבל להיות בדיאלוג כל הזמן, זה מה זאת הכוונה שלי בדיבור הזה. מי שרוצה לצייר מדויק ושזה יהיה, דרך אגב, סגול ואוקר זה גם איזשהו, אוקר הוא צהוב, נכון, צהוב ירוק, אבל עדיין הוא נחשב לנו לצהוב, ואז סגול ואוקר נותנים לנו אפור כחול. אני מוסיף לאפור כחול הזה טיפונת קובלט,
ונקבל את ה... נקבל את זה, האמת שהם גם, בואו נקבל גם את יותר קובל טיפה, עוד יותר קובל. רואים איזה יופי? ממש צבעי מים. אתם יודעים שצבעי מים זה, זאת שפה ש, שבסופו של התהליך כל אחד מדבר את השפה שלו באיזשהו אופן. זאת אומרת, אנחנו בשלב מסוים אנחנו רוצים להחליט, או אני אוהב את זה ככה, ככה זה מוצא חיים בעיניי. ככה זה טוב לי, זה זאת הצורה שבה אני רוצה לצייר. אז, יש ראיתי לא מזמן במעבר, שהסתכלתי קצת על ציורים, ופה עשיתי דילול מה שווה ומה לא שווה, אז פתאום ראיתי כמה ציורים שהם היו במסגרת של הדגמות בשטח שעשיתי עם בסדנאות, ודברים שנשארו טיפה יותר מפותחים מהדבר הזה, אבל לא יותר מדי. פתאום חשבתי שזה, שיש משהו יפה במינימליזם הזה, כן? שהוא לא, זה לא בהכרח שאנחנו כל הזמן צריכים להמיס עוד ועוד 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 ועוד. אז אני אומר, זה יכול להיות ככה וזה יכול להיות ככה, זה לא צריך להיות איזה משהו שאנחנו נעולים עליו, או שזה ככה או שזה ככה. כי בציור יש לנו חוקים, וכל הזמן אנחנו מנסים לשבור אותם, וכל הזמן אנחנו רוצים לראות מישהו שבר את החוקים, מישהו שהצליח לעשות איזה משהו שהוא לא צפוי. זה הרעיון, לא ללכת בתלם ולשמור כל הזמן על מה נכון, כן? אלא להפך, אבל בראש ובראשונה, ללמוד טוב את החוקים, להתאמן בהם, לשלוט בהם, שהציור יהיה באופן טבעי, ואז מתחילים לקרות כל מיני הפתעות מעניינות. אנחנו מקווים, זה הטעות. ומה שטוב בנייר טוב, זה שהוא לא מיד שותה לך את הצבע וזהו. חייך, אכלת אותה, אלא עשית איזה טעות, אפשר להוריד. אני די אוהב את הדבר הזה שקורה כאן, שמה שמתחיל להיווצר, שבגלל איזה משהו שהוא טיפונת מוגדר מבחינת המפגש של הקו עם ה... עם הקטם, שהלבן הזה הוא לא, לפעמים בעיניי, זה לא חור שזה הולך אחורה, אלא זה משהו שמתחיל לבוא קדימה. אז זה משהו שאפשר לשים אליו תוך כדי הציור. היום שמתי צהוב לימון על ה... על הפלטה. נכון, למה שמתי צהוב לימון על הפלטה? זה לא חשוב למה שמתי, אבל עכשיו אתה שמת צהוב לימון על הפלטה, אתה מרגיש שיש לך איזה חובה להשתמש בו. אחרי בשביל מה שמת אותו? לא נעים לך ממנו, מה? עד שיצאתי מהשפורפרת נשרפתי פה בחום, כמה היה נעים בתוך... השפורפרת היא כמו רחם, נכון? היה בתוך הזה, מוציא אותו, הוא זהו, הוא נשרף. אוקיי, לא משהו, קצת סגול יכול לשבור את זה. ירוק וסגול הרבה פעמים הם צבעים מתחלפים, לפעמים זה לא ברור לנו כשאנחנו מסתכלים, למשל בתמונה הזאת, תסתכלו על הערים, אנחנו יודעים שהם ירוקים, אבל פה זה לא ברור שזה ירוק, נכון? זאת אומרת, זה פתאום יכול להיות אפילו סגול.
אז יש משהו בקצת יותר צבע, יש פה מים, אז אם יש יותר מדי מים, יהיה לי פה קרוביות, אז נשים פה קצת צבע שהוא לא יותר מדי מים, שלא ייווצרו לי כאן קרוביות, שיעשו תוצאות לא טובות. אז אם יש לנו מצב כזה של הנייר רטוב ואנחנו רוצים להוסיף קיור, אנחנו לא מוסיפים עם עוד מים אלא עם עוד צבע, כי הצבע הוא יתחבר אל המים שיש לנו כבר על הנייר ולא יהיה מצב שאין המקום כבר מוצף עם מים ואנחנו שמים עוד מים, אז הקרוביות הן בגלל שהצבע פשוט, המים פשוט מתפשטים לצדדים, כי אין להם, הם לא יכולים כבר, אין למה להחזיק. אבל אם שמים צבע, אז הוא מתחבר אל המים הקיימים, ואז הוא מקהל לנו את הקטם. זה הרעיון, למה אנחנו שמים קטם כהה עם מעט מים בתוך קטם, רטוב. זה העניין הטכני. בעצם שעה. אוקיי. בואו ננסה נראה, זה הבדיקה הכי טובה עם גב כף היד, בודקים אם זה יבש ומוכן לדבר הבא. אני לא אקח מכחול יותר מדי קטן, אני עובד עם המכחול הזה, אני מת על המכחול הזה, זה מופ, מכחול מופ, הוא סינתטי למרות שהם כותבים שהוא טבעי, אבל אני מרגיש אותו סינתטי. איזשהו סגול, יש לי פה איזשהו סגול, אמרנו הצל הזה הוא סגול, אני רוצה לשים את הצל הזה עכשיו. מבחינת מים, אתם רוצים שיהיה לכם הרבה פחות מים מהווש. אנחנו רוצים לזכור שבצורה הזאת שבה אנחנו עובדים, שיש לנו ווש ראשון שהוא מגדיר את האור, הנגיעה הבאה היא מגדירה את הצל ובעצם משאירה את האור, השלישית היא מוסיפה פה ושם טקסטורות וכהויות, והדבר האחרון שאנחנו עושים זה לעבוד עם מכחול קטן ולהוציא פינות של גגות, חלונות, דברים מהסוג הזה. אז ככה אנחנו רוצים לחשוב. כמובן שיש מצב שאנחנו עושים יותר מזה, יותר שכבות מזה, אבל צריך לשים לב שאנחנו לא אוטמים את אותם מקומות שאנחנו רוצים שהנייר והשקיפות תעבוד בשבילנו. זאת המחשבה. זה יהיה לכאן, נכון, זה יהיה כאן. שוב, אני רוצה לזכור שכשצבע מתייבש הוא נהיה יותר בהיר, כן? אז הנגיעה שלנו צריכה להיות כזאת שהיא לוקחת בחשבון שזה יהיה בהיר. כמו שאמרתי, אני גם רוצה שהכתם הזה יישאר שקוף באיזשהו אופן. באמת לא... פה יש טיפה גם מהבית הזה כאן, נכון, יורד פה צל קצת, יורד פה צל על הפינה של הבית. אם יש לי כאן חלון, וכאן יש לי עוד איזה חלון, ופה יש לי איזשהו חלון קטן, אני אתן אותם כאיזה שהם כתמים, כתמים קהים. יכול להיות שזה משהו אחר כך לשבור טיפונת את היופי הזה של שהקיר הזה הוא בעצם צריך להיות יותר ישן מאשר נקי ויפה וצביעה חדשה. ברנט אמבר וכחול אולטרה מרין, חום אמבר וכחול אולטרה מרין, זה החום הכהה שלנו, זה כביכול השחור בציור, כביכול
השחור, בואו נראה את זה, אולי יותר מדי. אז לא חייבים לשים שחור, למרות שאני גם עובד עם צבע שנקרא neutral tint, ויש כאלה שעובדים עם צבע שנקרא paints gray, צהוב paints. אבל כשמערבבים שני צבעים, אז הצבע באיזשהו אופן הוא, יש בו איזושהי חיות. זאת אומרת, הוא לא מתמזג בהכרח עד הסוף, והוא מקבל איזה שהם חיים משל עצמו. אופ, הוא התערבב לי קצת איזה אפור. מים, רק עם מים, שבכל זאת לפתוח פה קצת את השקיר, יהיה בו אוויר, יהיה בו אור במקום הזה. מקווה שאתם מציירים. יופי יופי יופי, לא, שתמשיכו. עם כל הפינות האלה, האלמנטים הישרים שיש כאן, זה גם קצת מיישר אותנו. הופ. חשבתי על משהו. את תפחדו שיהיה לכם הרטוב על רטוב הזה, שיהיה לכם פתאום איזה משהו שהוא אולי טיפונת מתמזג, בלידינג מה שנקרא, מתמזג עם עוד איזה משהו. זה הרבה פעמים יכול דווקא בהתמזגות הזאת שלו, זה יכול לייצר לנו אפקט יפה, בייחוד במקומות שאנחנו חושבים עליהם כצל. בצל אין לנו קונטרסט, אולי יש לנו קיים ובהירים, אנחנו רואים אותם, אבל אין לנו קונטרסט חזק כמו בין האור לבין הצל. אז גם אם עושים משהו בתוך הזה, אני חושב שאני אחזור אחר כך עם עוד איזשהו קו כהה בשביל המרזב או מה שאין כאן, אבל הנגיעה הזאת, הקאה ששמתי פה, יותר אדומה כמובן מהאפור הזה טיפה, היא מייצרת איזושהי תחושה של קהות, וגם בגלל שזה, בגלל הזווית של הנייר, זה קצת יורד כלפי מטה, ונותן איזושהי תחושה של שהגג הוא קצת, הוא בא החוצה קצת, קצת תחושה של צל, אבל בגלל שזה מקום של, כל זה צל, פה יש לנו קו חד, ופה אין קו חד, אבל התחושה שהאזור הזה הוא קצת יותר כהה. זה יש משהו יותר אמיתי בעניין הזה של אם עושים ככה. בוא נשאיר את זה ככה, נשאיר את זה ככה, לעשות את זה משהו. עכשיו יש את הקיר הזה, את הגג הזה, ויש את שני הגגות האלה, וזה טיפה יותר כהה מהבהיר הזה. זה יש לו צבע, וזה יש לו פה אור, ותכף נראה איך אני מתמודד. ופה יש לנו באמצע איזשהו גג קצת כהה שלא ציירתי אותו, אבל אני רואה שהוא כהה. יכול להיות שאני אחליף את זה, שזה יהיה, תכף נראה רגע של התלבטות. נחליף מכחול. יש לי מכחול יפני חדש, אז צריך לתת לו, נכון, חדש,
ישן מפני חדש תוציא, ועכשיו ראש השנה, ואחר אנחנו רוצים בגדים חדשים, דברים חדשים. הבעיה שמחלקות האיפור והתכשיטים וכל זה, הם עוד תותו פושטות את הרגל, כי אף אחד לא קונה, כי אין לאן לצאת. זאת אומרת, מה עכשיו, למי נלך להראות את מה שקנינו? זה לא נכון, אין חגים, לא נפגשים, לא כלום. אוקיי. אחר כך ביוטיוב שנעלה את הסרט הזה, אז ידעו מאיזה תקופה הסרט. תקופת הברזל. רגע, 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 רגע. יש פה איזה ארובה נחמדה, אני נשאיר את האור הזה כאן עליה. ננסה לראות שאני אזכור. קצת סגול חסר לי. אני עכשיו, אני חושב על הטון הזה, זה הטון של הצל, אני לא חושב עכשיו אני אעשה כאן עוד משהו. יש מצב שאולי כן, לא תהיה לי ברירה, אולי אני לא אעריך נכון את הקהות שיש כאן, אבל המחשבה שלי, אני רוצה להגיד לכם שתחשבו גם אתם ככה, שאתם לא רוצים לחזור עם המסה הזאת. אתם רוצים פה לעשות עוד חלון, עוד איזה משהו וזה, אבל אתם לא, אין לכם שום כוונה כרגע לחזור פה עם עוד צבע שייתן לנו את ה... שייתן לנו משהו יותר כהה מזה. אין יותר כהה מזה, אין סיבה לעשות. זה גם ככה קצת, מרוב בחיפוש שלי של הצבע, הוא נהיה לי קצת אטום, כן? לא צריך לחשוב, עכשיו אני אשים פה שכבת ביניים. אין לעשות פה שכבה, אין מה לעשות עם שכבת ביניים כאן, אין, זה מקום של צל, אין פה שום דבר שהוא מעניין. הדבר הבא זה יהיה אלמנטים שאנחנו נשים כאן, אם זה צינור, מרזב, משקוף, חלון, אנטנה, לא יודע, כל דבר אחר, פינה של הגג, אבל אתם רוצים לחשוב על זה בצורה הזאת. עכשיו תראו, זה די, יש לנו צל, נכון שהצל הזה הוא קצת יותר בהיר בגלל הזווית של האור, אבל יש לנו צל וצל וצל שהם פחות או יותר הולכים ביחד, כל הקטע הזה. עוד מעט גם יהיו פה העצים, ופה יהיה לנו גם את הצל הזה וגם את הצל הזה, ופה אחד איזשהו קצת יותר מוצל. אז באיזשהו אופן אני רוצה גם לחשוב על החיבור הזה בין צורה אחת לבין צורה שנייה, שהמסה של הצל והמסה של האור הם יוצרות איזשהו חיבור ביניהם, ולא לבן שחור פה, לבן שחור פה, לבן שחור פה, לבן שחור פה, קפיצות כאלה, אלא גם לעזור בהקשר הזה. אז תסתכלו על הבנייה של הציור שלכם גם ברמה האבסטרקטית, זאת אומרת גם ברמה הזאת שזה מעבר ל... זה בתים, זה כפר ישן, ימי ביניימי וכו' וכו'. תסתכלו על זה גם ברמה האבסטרקטית, כאילו שאנחנו מסתכלים על זה מרחוק, נראה שאנחנו בכלל לא מזהים לגמרי מה זה הדבר הזה, רק רואים אותו מרחוק בתוך המסגרת הזאת שיש לנו. לפני שאני פותר פה את הבעיות, דבר אחד ברור לי, שהעצים ברקע הם קצת יותר כהים מהגגות האלה. אז אם יש לי איזה רגע של התלבטות מה לעשות עם הגגות האלה, אז אני רוצה עכשיו להבליט את האור שלהם ולעבוד קצת על העצים האלה שברקע, לא יותר מדי כמובן, הם לא שווים מאמץ ברמה הזאת שאם אני אתחיל לתאר את העצים יותר מדי, הם כנראה חשובים, ואם הם חשובים אז למה לא שמת אותם קדימה? זה הרעיון. ואם הם לא חשובים אז טוב ששמת אותם מאחורה, ואם שמת אותם מאחורה תראה כמה שפחות.
בסדר? אני קצת עושה מזה סיפור מצחיק, אולי, אולי, לא שומע אתכם צוחקים, אבל לחשוב על זה ברמה הזאת של, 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 הם בסך הכל, מה התפקיד שלהם כרגע, זה להגיד לי משהו על ה, על ה, לא, לא כאב מדי, זה קצת כאב מדי, להגיד לי משהו על האור של הגגות יותר מאשר על עצמם. לא רוצה, זה קצת יותר מדי, יותר מדי כהה. הם לא צריכים להתחרות בצל, הם צריכים להיות כהים ביחס ל, ביחס להר הזה, והם צריכים להיות כהים ביחס לגגות. יש להם שני תפקידים, אחד למעלה מעלה ואחד מלמעלה ואחד מלמטה. אנחנו רוצים לראות את ה, לראות את זה קורה. עכשיו, מה שיכול לקרות, שאם זה יהיה יותר מדי כהה, אז נצטרך להעלות את העוצמות מקדימה, ופה גם יש לי איזה משהו בתוך ה, רוצה להשתמש בו. פה אני רוצה נגטיב, נגטיב קצת, להשאיר את הבהירים האלה, לעבוד מסביב להם, לתת להם איזה אפשרות להשתמש בצבע שכבר שמתי, ולא סתם לאטום אותו או לייתר אותו. דרך אגב, יש מצב שאולי, לא יודע, אולי אם כן, לא כך מטריד אותי, אבל אולי, אולי בגלל, בגלל שהערים כאן יותר כהים, בתמונה יותר כהים, אז אולי אפשר יהיה לחזור על זה אחר כך ולעשות איזה משהו. אולי לא, אולי, אולי גם לא. זאת אומרת, לא, אני אומר לכם, בגלל שאני פה, אני מסתכל להסתכל על זה, ועולה בי איזשהו הרהור על, על העניין הזה. שוב, כמו ש, כמו שאמרנו קודם, אנחנו רוצים קדימה, אנחנו רוצים להיות קצת יותר חמים מבחינת הצבע. בואו רגע נעשה את ה, להשתמש בצהוב הזה, זה פה הולך לתת את ה, גם כשאנחנו עובדים קדימה, זה הרבה פעמים יותר, יותר טקסטורלי באיזשהו אופן. תכף נראה מה נעשה עם זה. פה יש מפגש יפה של, של אדום, ירוק, כחול, פה יש איזו פינה, לפחות במה שאני רואה, במסך היא קצת פחות יפה, במציאות זה טיפה יותר חזק מבחינת ה, מבחינת טונלית. יש משהו, יש משהו לא רע. יש לי את הצל הזה, את הצל הזה, את הצל הזה ואת הצל הזה שאני רוצה עכשיו לבנות אותם בשביל להתקדם לכיוון, לכיוון הבית. אז, אז זה, זה נתן איזשהו סוג של מסגרת לגגות. אל תשכחו שיש, יש לנו קישוטים, והקישוטים האלה זה הרובות האלה שהם, שהם כהות, כמו שאנחנו יכולים לראות בתמונה, והם מיד מייצרים איזושהי סוג של התרחשות, עם איזשהו מקצב, עם איזושהי, משהו שהוא קצת יותר נקודתי, ש, שעוד יותר יבליט את זה קדימה. אז זה, זה משהו בתכנון שלנו, התכנון העתידני. עתידי. עתידני. בעדנה. טוב, מה יש לנו כאן? יותר אדום.
הבית הזה ממש בית אדום. ניתן אותו ככה. פה אפילו יותר כהה. כן, צייר, צייר. אוקיי, אמיר, אני צריכה ללכת. אוקיי, תודה. מיריה, תודה. אני צריכה לצייר. מריאן, it was nice having you. זה באמצע, אני אצטרך איכשהו להשלים את זה. טוב, תודה. להתראות. מחר הבוקר אנחנו רושמים סוסים, לא צבעי מים. איזה כיף. מחר הבוקר אני צילמתי רוכבים צעירים באורווה של אמיר, של קיבוץ אמיר, ויש כמה תמונות נחמדות משם, שנעשה איזה משהו, לא סתם סוסים מאיזשהו מקום עלום, אלא מאצלנו כאן, מהגליל. תראו, כשאתם עובדים בתור צבעים, אז נורא נורא חשוב לצבוע הכל, נכון? וזה... כמה ידיים? שתי ידיים פה, נתתי שתי ידיים, חבל על הזמן, שתי ידיים, זה... מה זה? אתה לא רואה, שתי ידיים, נתתי לך על הקיר. אבל מבחינתנו... דווקא אם יותר מדי נתאמץ לעשות מושלם את הצביעה, אז יוצא שכרו בהפסדו. לא רק מה שדיברתי פה, שאני רוצה קצת ללכלך את הקיר הזה, לא רק שזה קירות שהזמן נותן עליו את אותותיו, אלא מעצם העניין שזה... שבצבעי מים הכתם הוא צריך באיזשהו אופן להיות נושם, להיות באיזשהו תקשורת, הנייר, השכבה הראשונה, השכבה השנייה וכו' וכו', ואנחנו לא רוצים לאטום את זה, אנחנו לא רוצים. אז מישהו כבר, איזשהו צייר בצבעי מים אמר, אז מים יהיה בוץ. נכון, אז זה לא נורא אם יהיה בוץ, אבל אני אומר ברמה העניינית, לא לחשוש הקיר לא יהיה צבוע יפה, שזה לא יהיה מספיק כמו שהלקוח הזמין וכולי, כן? יש את החיים האלה של הכתם, שאין מה לעשות, הם יותר חכמים ויותר טובים מאיתנו. שהכתם יש לו כוח. בצבעי מים אני מדבר, כי זה לא משהו שאני שם פה צבע על צבע ורציתי שזה יהיה אחרת, אבל זה נהיה משהו כזה. אז זו התוצאה, זה היופי של זה. אני צריך לקבל את מה שקורה. אפשר כלומר קצת לתקן את זה וכולי, אני לא רוצה עכשיו לגעת בזה, זה לא העניין, כי כל מה שמעניין אותי פה בתוך הכתם של הצל הזה, זה לא להגיד בדיוק איזה גודל של חלונות יש, אלא זה בצל וזה לא קיר חלק, אלא יש בו חלונות, יש בו פתחים, וככה זה פחות או יותר נראה. יותר גדול, יותר קטן, זה ממש לא, זה לא העניין. ואם אתם מתעקשים על זה, אז מה שזה יכול להיות, שזה יקפות, שזה יהיה בולט מדי, כן? פה אני רוצה שזה יהיה בולט, פה אני רוצה שזה יקפות, פה אני לא רוצה שזה יקפות. אני רוצה שהעין תרגיש את הדברים האלה, שהיא לא תעצור ותסתכל, אולי מישהו יצא מהחלון או משהו כזה. ובעיקר בגלל שזה צל, אוקיי? שזה לא הנושא שלנו, שאנחנו לא רוצים למשוך לשם את תשומת הלב.
מה שאני, אופה, מה שאני מסתכל עכשיו, מרוב שהסתכלתי, עליתי על הקו, מה שאני מסתכל עכשיו זה שהקיר הזה יהיה מספיק כהה בשביל שיבליט את הגג כאן. זאת אומרת, זה לא רק הוא עצמו, אלא גם ה... גם מה שהוא מתאר, מה שנפגש איתו. סגור טיפה. למה אתם לוקחים מכחול קטן? אתם לוקחים מכחול קטן בשביל לעשות קו כהה. אתם לא לוקחים מכחול קטן בשביל לשלוט ב... לשלוט ב... במילוי של השטח. בסדר? אז אם מכחול קטן, מכחול קטן המטרה שלו פחות מים ויותר יותר צבע. זה ה... זה העניין של מכחול קטן. אם אתם רואים שטח גדול ואתם לוקחים מכחול קטן, זה פחות, זה לא כך נכון. תראו, הפלטה שלי היא במצב קטסטרופלי, תכף אני אעצור ואני רוצה לנקות אותה רגע, וגם נסתכל רגע על מה עשיתי, מה קורה כאן. אבל השלמתי את התוכנית שסיפרתי לכם עליה לפני כמה דקות, לעשות את הקירות האלה, 1, 2, 3 ו-4 בשביל להתקרב הנה. אז אפשר לראות קצת את ה... אפשר לראות את התנועה שמתחילה להיווצר לנו. יש לי פה קטם די גדול, סתמי כרגע, אני לא ממש מת עליו, על הקטם הזה. יש פה את הערובה הזאת שאני אשקיע בה בשביל שתייצר כאן איזה משהו, ויש לי פה חלון, אני גם אשקיע בהם, ופה עוד איזה ערובה שאני גם אשקיע בה בשביל לייצר פה איזשהו עניין. הוא קצת גדול מדי וסתמי בשלב הזה, בסדר? זה משהו שאני רוצה שנסתכל עליו. טוב, מנקים את הפלטה, מנקים את הראש, סדרים מחדש את ה... זה עוד אין לי רעיונות מה אני עושה כאן, לא חשבתי על זה. יכול להיות שזה יגיע תוך כדי הציור, יכול להיות שזה לא יגיע, גם טוב. אבל מה שאני רוצה שתראו, מלבד המגדל הזה, בגדול השכבה השנייה והגגות קצת, אז השכבה השנייה סיימתי אותה. זאת אומרת, עשיתי פה איזה ראש ראשוני, ועכשיו אנחנו בראש השני. הגדרנו איפה יש לנו צל ואיפה יש לנו אור. נכון שהגגות עדיין לא פתורים עד הסוף, גם מבחינת הטקסטורה שלהם ואולי פה ושם הצבעוניות, אבל ברור לנו איפה יש אור ואיפה יש צל. זאת אומרת, כל הציור כרגע
אין מקום שצריך להיות בו, אולי פה טיפה יותר כהה, אולי פה טיפה יותר כהה, אבל בגדול יש לנו איזה משהו שאנחנו יכולים לראות אותו, לראות אותו כאן. אז בהיר וכהה זה פה, אחר כך אנחנו נתחיל לעבוד פה עוד מעט בשביל שהעין תהיה פה ולא לא תהיה במקום הזה. שתו מים. יש שאלות? משהו? יופי. קצת מטריד שאין שאלות, אבל לא צריך. לא, לא בכוח, לא בכוח. בואו נראה, שנראה. ביום חמישי בבוקר אנחנו עושים פורטרט בצבעי מים של היו פועלים בגושרים ליד הסטודיו וציירתי וצילמתי אותם ואחד מהם ממש רב הבאה המאוד מעניין להסתכל ולצייר אותו אז זה יהיה השיעור למי שירצה תרף. שבוע הבא יש לנו שבוע קצת קצר מבחינת יום כיפור, ראשון שני זה יום כיפור יותר חום נעשה מיוט אול יש, מיוט אול עשיתי לכם מיוט, אז אם אתם רוצים לשאול שאלה אז תצטרכו לפתוח את
נפתח אותו טיפונת. יותר מדי. פה זה כבר יבש, אז זה לא ממש מתמזג. נשאר, ולכן אני לא רוצה יותר מדי כהה, כי אז זה יקפוץ מהמקום שלו. תזכרו שהאור הוא יוצר קונטרסט, אבל בתוך הצל אין קונטרסט גדול, אז אנחנו לא רוצים בכוח לייצר קונטרסט, ואז כאחר זה יקפוץ קדימה, כמו שזה קופץ קדימה בגלל שהוא קשור לגג הזה שנמצא כאן. לא בדקתי פה איזשהו צל פה. כזה מוצא לכם עיניי, זה קצת מפריע לי. אם אתה מפריע, אז אנחנו קצת משקיטים אותו, שלא יהיה יותר מדי. יותר מדי בהיר, שיר אותו בהיר, אבל שהוא באיזשהו אופן לא יפריע פה לזה. זה עם זה, זה טוב, כי זה עוזר להבליט את הנושא. זה הנושא שלי, פה זה הנושא שלי, לא פה. אני צריך לעבוד פה כל הזמן עוד קצת, אבל אני רוצה כל הזמן לחשוב איך אני בעצם משאיר את הצופה שלי כאן, את העין פה, במקום הזה. אני מתלבט, בינתיים אני מתלבט, האמת אתם רואים את זה קצת שונה, אז יכול להיות שאתם לא מבינים למה אני מתלבט, כי זה די כהה פה. אני מתלבט אם אני צריך עוד להקחות אותו או לא, תכף אני אעבוד פה קצת ואז נראה מה אנחנו רוצים לעשות כאן, מה צריך להיות פה. דרך אגב, אם יש לכם מחשב או לפטופ או אייפד או משהו, אפילו בטלפון, אז תנסו לשים לב שצל על הרצפה יש בו איזה משהו כחול. יש משהו, כמובן בהתאם לשמיים, אבל במקרה הזה שיש לנו הרבה שמש, אז יש איזה משהו כחול בצל. אנחנו רוצים לחפש אותו, כן? שיש השתקפות מלמעלה, איזו הקרנה מלמעלה של השמיים לתוך הצל. פה, קצת. כאן טיפונת. נעצור את זה. צריך יותר מדי. עוד על זה.
קודם נעשה פה טיפונת יותר כהה. סגול צהוב. אתה משאיר אותו פה בהיר. נחלק אותו קצת. לתת לו איזה עבודה משהו. מה שעשיתי, הסתכלתי על המסך, וכשהסתכלתי על המסך זה נתן לי פרספקטיבה יותר רחוקה. אז מה שאתם יכולים לעשות זה להתרחק או לחפש איזה משהו שיאפשר לכם לראות את הציור יותר מרחוק, שלקבל פרספקטיבה נכונה על מה הציור צריך. אז מה שראיתי, שהייתי רוצה לתת פה איזושהי קהות, שעוד יותר יקרב לי פה את החבר'ה האלה. זה יצא קצת החוצה. מכל כמעט יבש פה.
הבית הזה הוא רחוק, אבל איזשהו סמן, סמן אחרון שממנו כבר זה ממשיך. מצד אחד אני רוצה להבליט אותו קצת, מצד שני להיזהר לא יותר מדי, כי שלא יעצור לי יותר מדי. אני רוצה להמשיך פה, אז זה העצים שיוצאים כאן, הקיים האלה קדימה, הם מושכים את הקומפוזיציה ימינה. עכשיו צריך לעשות כאן איזה משהו שזה לא יברח לי יותר מדי, ופה אולי טיפה אני מרגיש שחסר לי. עכשיו השלב הזה בציור זה שלב שאני כל הזמן מנסה להסתכל עליו כאילו מרחוק, או באיזשהו אופן לא ממוקד לגמרי, בשביל להרגיש את הצד ימין, צד שמאל, למעלה, למטה, מה קורה, איזה מין טיול העין שלי עושה בתוך הציור, ומה נדרש, כאילו, מה הציור מבקש עכשיו שאני אתן לו. זה לא יותר מדי כאן, ממש לא יותר מדי. לא לחתוך יותר מדי פה קדימה, שזה לא ייפול. זאת המחשבה. נעזור פה נעזור לצריח פה. נותן איזה משהו מכאן. עשר צבע, אמיר, עשר צבע. הירוק שלי הוא עם אדום, הוא עם חום אדום. אני אעשה איזה אפור, אני אשאיר את העצים גם קצת כמו הבתים. פה בהיר לי מדי, אני מסתכל ואני רואה שהוא בהיר לי מדי, לא יותר מדי. יש לי 1, 2 ו-3 שהם באיזושהי תחרות, שלושת הכתמים האלה. גם זה וזה הם כמעט אותו גודל, אם אנחנו רואים, מסתכלים על זה, כן? אפשר לראות את זה. אז יש משהו שמפריע לעין. אז אם ככה, אנחנו ניתן לו קצת טקסטורה ונוריד ממנו את העניין. ושוב, זה ילך לכיוון הזה. פה, את הגג הולך ככה, וזה ילך ככה וככה. כמעט ישרים. אפשר לסמוך על לסמוך עליהם יותר מדי. זה קצת מפריע לי פה הלבן הזה, מצד אחד אני אוהב את הקטם וזה, מצד שני אני מסתכל אם אני
אם אני מסתיר אותו, מה זה עושה לי לעין, ואם אני משאיר אותו, מה זה עושה, כאילו מושך פה איזה, יש פה איזה מין תשומת לב ש, שנמשכת לכאן, ונחשוב על זה יותר מאוחר. אי אפשר לחשוב על הכל בבת אחת. נחץ פה על הזמן שום מה אם חסר איזה נקודה שהיא לבנה, משהו, אז אנחנו אחר כך יכולים עם, עם הגואש הלבן לעשות השלמות, זה בסדר. אני מהדור הזה שמרשה להשתמש בלבן. יש כאלה שחושבים שזה פאול, ממש שזה נו-נו, אבל מבחינתי זה בסדר. אין מניעה להשתמש בלבן. די יש לי ציור קצת זה תחושה כזו פה הורדתי קצת את ה... אני מסתכל שבתמונה הוא טיפה יותר אדום, אני הורדתי את האדמומיות שלו, איזו שטיפה בשביל שהוא לא יקפוץ יותר מדי.
משהו מאוד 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 מינורי, איזה טקסטורה פה לגג, שהוא לא יישאר כל כך... צהוב ירקרק, כן, זה יותר, יותר נחמד. גם את זה, נדקה את כל מה שחשבתי שצריך להיות בהיר, אני רוצה לדקות אותו קצת עכשיו, לדכא אותו, עכשיו מה שאני מרגיש שחסר לי קצת קהות בעצים מאחורה, אולי בערים טיפה. טוב, בוא ננסה, ניתן איזושהי נגיעה בערים, כי אני מרגיש שחסר לי שם משהו. יכול להיות שזה יהיה ההרס המוחלט של הציור. אבל אני חייב ללכת עם זה. טיפה מים, שזה איכשהו ייקח את ה... סגול ואוקר. רוצה לשים שם, אולי טיפה ירוק. בוא ניתן איזה נגיעה, נראה מה זה עושה. הדבר הזה. כשאת הרטבתי פה זה קודם, אז זה אולי עוזר לי טיפה. שאני אעזור. עכשיו נחזור לזה. כתום, כחול, יותר מדי פה האדום הזה, השתלט לי. כתום, כחול. סרוליאן וצהוב, כתום, סרוליאן, סרוליאן ו... אמרנו שרחוק זה יותר כחול ויותר בהיר. זה יתחבר לי פה קצת, שיוציא לי עוד פה את זה, את זה. קצת פחות אנמי. הוא מבליט את זה קצת שיותר יותר
מה שאני רוצה להימנע כמובן זה להתחיל לצפות את ה... את ה... קווי מתאר באיזשהו פס שחור או משהו לעשות בכוח הגדרה של הדברים שכאילו יכול רק הרישום יכול לסדר את זה. תנועה של צל שיקה קצת הצל קצת הצל בימינה זה תרווה פה שאני אחתום עליו, למרות שאני חייב להיות כן, איך שאומרים, ונראה לי שהוא יראה לי קצת אחרת מחר בבוקר שהוא יתייבש, אולי אני אוסיף פה ושם משהו, אבל פה על הלבן הזה טוב שהשארתי את הלבן, שיראו את, את החתימה. יכול להיות שיש דברים שהם כביכול נראים לא פתורים ולא גמורים, אני לא רוצה בכוח להתחיל עכשיו להמציא איזה משהו. יש כל מיני פתרונות, נגיד פה, שאפשר לחשוב עליהם. כל הקטם הזה אפשר לחשוב עליו, כרגע הוא נראה לי לא רע. עיקר העניין בציור הוא פה, זאת אומרת פה קורה איזה משהו, אני לא רוצה לא למשוך הנה ולמשוך הנה. זה קצת, עשיתי את זה בשביל להבליט טיפה את הקטם הצהוב הזה ולתת המשך של העין שתמשיך הנה עם התנועה הסיבובית הזאת שיש לנו כאן. אז זאת ההתקמה שלי להיום. Thank you for watching.